מדבר לשם בזבטיש, נגיד עליו משהו קטן לזו. כתוב, ארבע מידות, בואו לכם את המדרש. נכון? ארבע מידות, יותר נכון, דקדוקית. אדם שהולך לבית המדרש ולא לומד שכר הליכה בידו. אדם שלומד ולא הולך, יש לו בית מדרש ליד הבית, שכר לימוד, עשייה בידו. אדם שהולך ולומד, צדיק. לא הולך ולא לומד, אדם שהולך ולומד, חסיד. לא הולך ולא לומד, רשע. שואל אפונוביץ' הרוף. לא מבין. הולך ולומד, חסיד, מובן. מובן טוב מאוד. לא, הולך ולא לומד, שכר הליכה, מובן. לומד ולא הולך, שכר לימוד. לא הולך ולא לומד, זה נקרא מבהבת המדרש? ארבע מידות. ארבע מידות מבהבת המדרש. אותו אחד שלא הולך ולא לומד, איזה בהבת מדרש הוא בכלל, סליחה. רבוי, יש שהוא פשט אדיר. אתם יודעים, יש הרבה בוחרים שיש להם משבר. בא לבית מדרש, אין לי חשק ללמוד. האמת, מה אני בכלל עושה פה? אבא שלי דתי, זה אומר שאני צריך להיות דתי. אתה יודע מה? דתי זה כדאי להיות, כי הקדוש ברוך הוא טוב. אין לי בעיה, את הקדוש ברוך הוא אוהב, יש לי בעיה עם הרבנים. הם מדברים, הם מדברים, והם יהיה מה שקודם צריך ללמוד. אולי קצת לצאת לעבוד קצת, אולי קצת ליהנות מהחיים, ליהנות מהעולם, אולי. הוא ככה מתחיל לחשמל עם עצמו, מסכן, משהו של בחור. קורא להרבה בחורים, מסכנים, לא קרה כלום, זה עובר, זה מה שנקרא רוח, ש... רוח שאין לה עיקר. רוח רעה. רבי ישי, שימו לב טוב. הוא יושב שם בישיבה, משבר. ואתם יודעים, יש טייגר כזה בישיבה ורעש, והוא מסכן, מסתכל על עצמו, מסתכל על זה, מסתכל על זה, מה אני עושה פה בכלל, מה אני עושה פה, מה איש? כל החבר'ה שלי בשכונה נהנים, ואני תקוע פה. מה אני עושה כאן, ממש מה, אני חייב לחשוב מה אני עושה עם החיים שלי. 12 בצהריים, אמצע סדרה, סוף סדרה א', הוא הולך בייאוש לפנימיה. 7 בערב בכביש, הישן המוליך, רפאל אחי ואנוכי, חותכים לחדר בפנימיה, ואז הוא נכנס, ובפנימיה יש חבר'ה שעדיין לא קמו. אותם אלה כבר שהתייאשו מזמן מעצמם. חושך מצרים, כמו שאתם יודעים. קרית. הקרית מעולפת כבר. הקרית נגמר לה כבר הצמר גפן. מרוב שהוא ישן, לא נשאר כזית בצמר גפן. פשוט יושן על גבינה צהובה. השמיכה בכלל כבר אף לא לקחה, ככה, ככה. הוא לא נושם, אבל הוא ישן. הוא מת וישן. חושך מצרים, וים יש חושך. במצרים הצליחו לקום איכשהו בהתחלה. אצלו זה מההתחלה לא קמו. לא קמו איש מתחת החיים. כלום, חושך. והמשבר הזה, הצעיר, שהתחיל את המשבר הראשון שלו, אומר, אולי כדאי שאני קצת אעזוב את הישיבה ויעשה משהו עם החיים שלי. קשה להיות בחור ישיבה. הולך לפנימיה, ורק מדליק תואר, פתאום מישהו קם לו מהסמיכה כמו דימוק. חבר תואר! הבטח! הלאה! ועד הוא רואה את הרומן למעלה גם. הבטח! פתאום הוא רואה מישהו מהצד השני. הבטח! שומע מלא דיבוקים. הוא אומר, ככה נראה מי שעוזב את הישיבה. הוא רואה אותם ואומר, ביער הבחור בא למשבר. את הנרדמים, החורפים והמנמנמים ויאמר הבחור בליבו ככה נראה מי שעוזב את הישיבה טמבל דפוק ומפגר ולכן אני קבעתי את מושבי כאן בבית המדרש יוצא אומר אפונוביץ' רוב שגם זה שלא בא ולא לומד זה שישן הוא גם אחד מהארבע בבית המדרש הוא גורם לאנשים לעשות שטייגר ולהיכנס לישיבה וואי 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 זה חזק ביותר זה חזק, עם הקשיים תלך, עם הקשיים שלך תלך, עם הקשיים שלך תלך, רבו ישראל.